שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה או המחשבה הזו, על האם אנשים שסובלים מחרדות, מדה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה, הם אנשים שיש להם בעיה במוח, אנשים לא רגילים, מוזרים, שונים, שפשוט יש להם איזושהי בעיה במוח, הם אחרים מכולם. האם זה נכון? בואו נדבר על זה, אבל קודם כל נעשה פתיח קצר ונתחיל. יצא לדבר עם כמה וכמה אנשים באופן פרטי, וכמה מהאנשים שאני מלווה באופן אישי אמרו לי שהם מרגישים שהם שונים מכולם. הם חוששים שהם פשוט מוזרים, הם אחרים, כי הם היחידים שסובלים מהחרדות, מהדה-פרסונליזציה, מהדה-ריאליזציה, ואנשים מסביבם לא מבינים את זה. והם מרגישים שהם פשוט אחרים מכל השאר, ולמה רק להם יש את הבעיה הזאת? בטח המוח שלהם הוא אחר. ואז השאלה, האם אי פעם יוכלו לצאת מזה? כי המוח שלהם הוא אחר, הם צריכים לחיות עם איזושהי נכות, הם מסתכלים על זה כעל נכות, או איזושהי מחלה שצריך לחיות איתה כל החיים. והתשובה היא לא. אם יעשו סריקת מוח, יראו שהכל בסדר, המוח הזה והמוח הזה, אותו מוח. אין שום הבדל. וזה למה? בואו נבין קודם כל אז מה זה חרדה. כמו שאני תמיד מסבירה בסרטונים האחרים שלי, חרדה מגיעה מהאמיגדלה. במוח יש לנו את האמיגדלה, שהיא אחראית על זה שאנחנו נשרוד, וברגע שהיא מאתרת סכנת חיים, היא מפעילה את המנגנון הזה. אם אנחנו באמת בסכנת חיים, אנחנו נתמודד עם הסכנת חיים. אם אנחנו לא בסכנת חיים, מה יקרה? תהיה חרדה. כי בעצם יש תגובת שווא למצב לא מסוכן. אנחנו נרגיש את התסמינים, את השחרור, את כל ההיערכות הזו לסכנה, בצורה של תסמינים של חרדה, למרות שבפועל בעצם בגלל שבפועל אין שום סכנה. עכשיו בואו ננסה להבין האם אנחנו שונים מאחרים, ולמה למה בעצם לאנשים מסוימים יש את זה ולאנשים מסוימים אין את זה. זה מנגנון שיש אותו קודם כל לכולם. לכולם יש במוח את האמיגדלה. מה ההבדל לעומת אנשים שסובלים מהתקפי חרדה, דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, לאנשים שלא סובלים את זה? האם יש באמת איזשהו הבדל במוח? מבחינת המוח אין שום הבדל. האמיגדלה היא אותה אמיגדלה, עושה את העבודה שלה, הכל תקין. מה ההבדל? ההבדל הוא מה האמיגדלה ימצא כסכנה. אנחנו לומדים מה מסוכן ומה לא מהחיים שלנו, לפי החיים. אנחנו, דוגמה, ההורים מלמדים אותנו, אומרים לנו, צריך לחצות את הכביש, צריך להסתכל ימין ושמאל, להסתכל לצדדים, לבדוק שאין רכב, כביש זה מסוכן, להכניס את האצבע לשקע חשמל זה מסוכן, אסור לעשות את זה. בעצם אנחנו לומדים מה מסוכן ומה לא. האמיגדלה מאמצת את זה, שומרת את זה ולומדת, ואומרת, זה מסוכן, זה לא מסוכן, זה בסדר, זה לא בסדר. מה שקורה שבאיזשהו שלב בחיים שלנו, אנחנו יכולים ללמוד על משהו שהוא מסוכן מבלי שהוא מסוכן. האמיגדלה היא זו ששומרת את כל המידע, והיא מפעילה את המנגנון ברגע שצריך אותו. לפעמים היא לומדת להפעיל את המנגנון ברגעים שלא באמת צריך אותה, ואז אנחנו חווים את זה כהתקף חרדה. זה ההבדל בין בן אדם שחווה חרדות לבין בן אדם שלא חווה חרדות. עכשיו, האם זהו, כל החיים הוא צריך לחיות עם זה? לא. המדע מתקדם, אנחנו יודעים היום ללמד את האמיגדלה מה מסוכן, מה לא. אז אנחנו יכולים ללמד אותה על משהו מסוים שהוא לא מסוכן. אנחנו יכולים ללמד אותה שהדבר הזה שהוא חושבת שהוא מסוכן הוא כבר לא מסוכן. עכשיו, יש את העניין של חרדה קלאסית, שזו בדרך כלל הפרעת חרדה. חרדה קלאסית זה הפחד מהתקף חרדה. ברגע שבן אדם מפחד מהתקף חרדה, כשהוא חושב על ההתקף חרדה, הוא כבר מרגיש את החרדה, ואז החרדה מפריעה לו לנהל את החיים, ובגלל זה נקרא הפרעת חרדה. כי הוא מתחיל להימנע מדברים כדי לא להרגיש שם חרדה, ואז החרדה מנהלת לו את החיים. היא מפריעה לו לחיות את החיים בצורה תקינה, רגילה ונורמלית, לפי איך שהוא רוצה, ואז בעצם היא נקראת הפרעת חרדה, כי היא מפריעה לנהל את החיים כשורה. המצב הזה בדרך כלל זה המצב הקלאסי של חרדה. אז ברגע שהאמיגדלה תלמד שחרדה זה לא מסוכן, זה בסדר, יש מה לעשות במצב של חרדה, אז יהיה אפשר לשחרר את זה ולהפסיק להיות במצב של הפרעת חרדה, שהחרדה מנהלת את החיים. אבל צריך בעצם ללמוד קודם כל להתמודד מול החרדה, מה עושים במצב של חרדה, ואז לעשות חשיפה לזה. באמת להתמודד עם זה בחיים, להתנסות
בכל המידע הזה. זה התהליך של הליווי, בדרך כלל עושים את זה בתהליך שנקרא CBT, ויש עוד כל מיני שיטות, כמו שאני תמיד אומרת שהמון שיטות, הרבה מהשיטות הן אותו דבר, זה פשוט בצורה קצת שונה. הדבר הכי חשוב זה תמיד למצוא פשוט מאמן, מאמנת, מטפל, מטפלת, שיש לכם חיבור טוב איתם. מה קורה בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? זה קצת אחרת, כי זה בעצם מצב סטטי שכל הזמן מרגישים מנותקים ותסמינים בעצם שמשהו לא בסדר. במצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, עוד פעם זו האמיגדלה, היא נכנסת לפעולה, אבל הסכנה היא לא באה והולכת. זאת אומרת, זה לא הנה הסכנה ואז נעלמה הסכנה, אלא הסכנה היא כאילו כל הזמן. אנחנו כאילו חיים עם סכנה שמרחפת מעלינו ונמצאת פה. בגלל שהיא מרחפת מעלינו ונמצאת פה, הסכנה הזו, אז אנחנו כל הזמן נרגיש את החרדה, את הלחץ, את הפחד הזה, את התחושה של הניתוק. בעצם כי זה העוצמות כל כך גדולות וזה נמשך ממש לאורך זמן, שהאמיגדלה חייבת להפעיל את המנגנון ההישרדותי הזה של הדיסוציאציה, של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. האם המוח שלנו שונה ממוח אחר? לא. כי שוב, זה אותו דבר, זו האמיגדלה שיש לכולם, שהיא פשוט מזהה סכנה שנמצאת פה, שעומדת להגיע בכל רגע, למרות שבפועל אין שום סכנה, אין סכנה שעומדת להגיע בכל רגע, וברגע שאנחנו נבין שאין סכנה ואנחנו נרגיש הרבה יותר בטוחים, אז אנחנו באמת נוכל לצאת מהמצב הזה, להירגע ולחזור לעצמנו ולחזור לחיות את החיים כמו כולם, כל מי שאנחנו רואים סביבנו. אז אם אתם מפחדים שיש לכם הבדל בין המוח שלכם למוח של אחרים, שאתם נדפקתם וכל החיים יהיה לכם משהו, זה לא נכון בכלל. כל מה שקורה לכם כרגע זה פשוט האמיגדלה מזהה סכנה שהיא לא מסוכנת, ופועלת על מנת להציל את החיים שלכם ולגרום לכם לשרוד. אבל צריך להסביר לאמיגדלה שהדבר הזה שהיא חושבת שהוא מסוכן הוא לא מסוכן, ולהרגיע, לגרום לה להיסגר, לחזור לשגרה, לנורמה, לשקט, להירגעות, לחיות חיים נורמליים. האם זה אפשרי? בוודאי שזה אפשרי. בוודאי. יש אותי, יש עוד המון סיפורים אחרים, יש המון אנשים, אני מכירה באופן אישי, אפשר אפילו למצוא סרטים על אנשים כאלה, סיפורים שלהם ביוטיוב, פודקאסטים, יש המון אנשים שחוו הפרעות של חרדה וחזרו לחיות חיים רגילים ושלבים, יש אנשים שחוו דיכאון וחזרו לחיים, אנשים שחוו דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, הכל בסדר, אפשר לצאת מזה. אין שום איזשהו הבדל, נכות, מחלה במוח שכל החיים תצטרכו לחיות איתה. אפילו אם זה התחיל לכם מגיל מאוד מאוד צעיר. התחיל מגיל מאוד מאוד צעיר, כנראה שבמשפחה, בבית, במה שקרה בילדות, היו חיים לא יציבים, וזה מה שגרם לזה. ברגע שאנחנו נבין מה קרה, נמצא את היציבות, נמצא את השליטה, נמצא את הביטחון, האמיגדלה תבין שהיא לא צריכה יותר לשמור עלינו, נוכל לחזור לחיים התקנים שלנו. אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם על השאלה. תכתבו לי בתגובות אם יש לכם עוד שאלות. אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק כדי שהוא יעזור גם לאנשים אחרים. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!